אנחנו יודעים שכל מי שמשקיע היום בחינוך ובחינוך לגיל הרך הוא משקיע לכל החיים. אז לכן לדעתי זה אחד התחומים הכי חשובים היום שיש במדינת ישראל. ללכת ללמוד חינוך זאת שליחות. להיות מחנכת ואשת חינוך במדינה שלנו ובכלל בעולם זה פשוט שליחות ומצווה. ההתמחות של הגיל הרך לתואר שני בקריה האקדמית אונו הוא מיועד לכל אנשי חינוך בגיל הרך שעובדים למשל כרגע במסגרות החינוכיות. כל מי שרוצה קצת יותר להבין מה קורה עם ילד וללכת לעומק עם כל השיטות החדשניות, אז כדאי שיבוא לתואר השני בקריית אונו. אני חושבת שהיום יותר מתמיד אנחנו מודעים כמה להתחיל מוקדם בחינוך שהוא מותאם לילדים, בחינוך שהוא חדשני, שהוא מתבסס על תיאוריות שהן מאוד מאוד עכשוויות. התואר נתן לי המון כלים להתמודד עם דברים וביום יום, לנהל יותר טוב את הגן, לנהל יותר טוב את הצוות שלי, לראות דברים אחרת, לראות דברים קצת יותר מגבוה. יש לנו כן שיתופי פעולה, וזה מאוד חשוב לנו, למשל עם חברות כנסת, שהן אחיות יושבות ראש של ועדת חינוך, ועדת למען זכויות הילדים, ולכן הן מביאות את מה שהן עושות בוועדות, ואנחנו מביאות את הסוגיות מהשטח. שיתוף פעולה נוסף שיש, זה מה שאנחנו הזמנו פסיכולוגית קלינית שמומחית ב-DID, ובפעם הראשונה יכולתי לראות סטודנטיות שנכנסות כאילו מאחורי החדר הסגור הזה, שבדרך כלל אין להם שום גישה, ולכן זה יחיב להם לגמרי את האופקים. הייחודיות של התוכנית שלנו היא בעצם שאנחנו מגשרים בין כל התפיסות החינוכיות לבין התפיסות הטיפוליות. בתואר אנחנו מקבלות הרבה כלים לעבודה בשטח. למשל, בקורס של תיאטרון בובות, אנחנו עובדים עם הילדים בגן על תיאטרון בובות, ובעצם זה גורם להם להיפתח ולהיות יצירתיים ולהיות מרותקים. בעצם הכלים האלה עוזרים לנו להגיע לכל ילד מבחינה רגשית ולעזור לו ולהעצים אותו. בקריירה האקדמית אונו, הראש מסלול שלנו רואה כל אחת ואחת מאיתנו. אני מרגישה שמתייחסים אלינו באופן אישי, ואם אנחנו צריכות משהו, אז אנחנו יודעות שיש לנו למי לפנות. זה כמו בית. יש מערך תומך שמאוד עוזר ומלווה לאורך כל התואר. המדריכה הצמודה זמינה כל הזמן, נותנת מענה אישי, והחוויה פשוט מושלמת. יש לנו בעיקר בוגרות וגם בוגרים כמובן, שכאשר הן ממשיכות אחרי התואר, הן יכולות לגשת לתפקידים בכירים בכל המסגרות של הגיל הרך, מגיל 0 עד גיל 8. אנחנו פשוט בונים את הדור החדש, הדור העתידי לגיל הרך במדינת ישראל.